זו השנה השנייה בה כלכליסט מקיים את פרויקט המעצב המבטיח של ישראל. פאנל בחירי תעשיית האופנה דירג את המעצבים הטובים ביותר והתייחס לכניסת הרשתות הזרות ולמעמדו של המעצב המקומי. לא פשוט לעצב אופנה בישראל. עם חומרי הגלם שיש לנו פה צריך לעשות המון חיפוש וצריך להיות מאוד חכם על מנת לקחת את כל הקומפוננטים, את כל המרכיבים וליצור אופנה כמו שצריך. וכמו שראיתי, אחת העבודות המושלמת פה, באמת עשתו עבודה יוצאת מן הכלל, זה מרחיב את הלב וזה אומר, יש עתיד, למרות שהייתי רוצה לראות עתיד יותר רחב. אני חושבת שהתחרות היא עושה משהו, הדרישות הן יותר גבוהות של הקהל, של הלקוחות, מעצבים צריכים לשפר את עצמם אם הם רוצים לשרוד בתוך מערכת כל כך תחרותית, ואני חושבת שאנשים, יש אנשים שפשוט לוקחים את האיום הזה ופשוט מוצאים ממנו משהו טוב. אנחנו ראינו שנים ארוכות שמעצבים ישראלים עושים בעיקר צבעים אפורים, מונוכרומטיים, ככה די דברים דומים אחד לשני. האם את רואה שהיום מעצבים יותר אופטימיים בעיצוב שלהם? לא, אני חושבת שלא. אני חושבת שראינו הרבה שחור וראינו הרבה... אני לא יודעת, אני תמיד מנסה לפצח את הסיפור הזה. זה סיפור שמטריד אותי כבר שנים. האם זה קשור ליהודי שלא מתבלט בגולה וממשיך את העניין הזה שלא להתבלט? האם זה הסוציאליזם של הקיבוץ והמדים של הצבא? אני לא, ממש לא יודעת מה לחשוב, אבל יש לי תחושה מאוד מוזרה שבתוך מדינה ים תיכונית שיש לה שמש כזאת ושמיים כאלה ו... וכאלה צבעים, המעצבים עובדים על צבעוניות כל כך מיוטד, אני יודעת, כל כך עמומה, כל כך מתחמקת, לא מתמודדת באמת עם צבע. לטעמי יש עיצוב ישראלי, יש יכולות ישראליות, יש יתרונות למעצבים ישראלים גם מול האתגרים שהם עומדים בפניהם ומפגינים יכולות ומתן פתרונות ראויים. שגם בעולם לוקחים דוגמה מהם. לאחר שקלול התוצאות זכתה בתחרות בהפרש ניכר המעצבת תמי חומסקי.